הלו, הכל בסדר? מה? 11 וחצי עוד ישן? לא, רומן. איזה ישן? אני מ-5 בבוקר על הרגליים. באמצע יום צילום. בסדר, נו. כן. אני שמעתי 1.5 מיליון מובטלים. אני אומר לך, זה לא קשור אליי, יש לי מלא לקוחות, מלא עבודה. נו, מאוד מעניין, נו, תספר לי, מה? מה למשל? מה למשל? לא יודע, היה לי איזה קמפיין של סופר פארם ממש מגניב. צילמנו בסניפים, יש עכשיו מבצעים כל מיני. יש לי מבצעים טובים מאוד. כן, סופר פארם. אבל לא אמרת לי, יש לי קרם שאני צריכה להחליף. צילמנו משהו לחברה להגנת הטבע. בסדר גמור. יש עכשיו קמפיין גדול שמנקים שמורות טבע. לנקות מה זה? לא תפקיד שלך. אמא, אני לא ניקיתי, אני ביימתי את הפרסומת. את הפרסומת עשית. היה משהו, אמרתי לך מה שאני עושה עכשיו, של רשות הטבע והגנים, אנחנו נוסעים לטייל בארץ. הנדידה עכשיו של הציפורים זה מדהים. נו, בסדר, זה גם בסדר. עשינו משהו לבנקים. מצוין, אני מאוד שמחה. הבן שלך עושה פרסומת לבנק לאומי, היית מאמינה? נו, אני יודעת, אתה מאוד מוכשר, אבל מה, אף אחד לא מכיר אותך. כן, האמת שפרסומת מרגשת. אם את רואה היום בערב ערוץ 2, תסתכלי בפרסומות, הפרסומת של הבנק זה שלי. כן? כן, בטח, כל הפרסומות של הבנקים זה שלי. העיקר שישלמו. כן, אין לך מה לדאוג, אמא, הכל טוב, הבן שלך הצליח, ברוך השם. אבל עד אז יש לך מה לאכול? כן, יש לי מה לאכול. טוב. נו טוב, לא משנה. אני חייב לרוץ, אמא. יאללה, יאללה, ביי, דש לאבא, ביי. נמאס לי לשקר לאמא.